שלום, ברוכים הבאים לפטריוטים. אנחנו הפטריוטים מ-9 עד 10, מה שלומכם? תודה שבאתם, תודה שאתם בבית, יחד איתנו, זה לא מובן מאליו בינינו. ותראו מי התקבצו, ובאו במיוחד בשבילכם, איתמר פליישמן! למה אתה מבסוט? לא, האמת שקצת תפס אותי הבלוז של הקורונה. כן. זה הגיע אליי עכשיו, כאילו. אוקיי. אז אם אפשר לדבר במקומי, מה אני כאן בצד, אם אתם צריכים אותי, תתקשרו. אבל תעשו את העבודה ונסיים עם זה טוב. לא, לא, אני בסדר, אני מלא אנרגיה והכל. אני סומך עליך. ללי דרי, רבותיי וגבירותיי. מה נשמע, ללי? בסדר, לי אין בלוז קורוני. כן. יש לי הכל בסדר איתי. זהו, אתה לא שואל אותי על אלי היום, נכון? מה קורה באלי? משעמם, בטח. עד שרצו להקים שם בר, לא נתנו להם לקנות אותו. מה נעשה? מזעזע. בסדר, טוב, אוקיי. יקי אדמקר! טוב, מה נשמע? בסדר, ברוך השם, סטנדרטי פלוס אומרים אצלנו. כן. תשמע, אני חושב, בימים האחרונים שקצת הזדקנתי, אני מתחבט מאוד בשאלה אם לסגור את הטוויטר. די. ואני לא מצליח להכריע. באמת? לא מצליח, לא יודע, זה כל ה... בתור מישהו שיצא מהטוויטר, לא סגרתי את החשבון. חלום, נכון? יצאתי מהטוויטר, עכשיו תעשה את זה ברגע הזה ממש. וואלה. אני לא חייב לסגור, עכשיו להיות גם באמצע. יש בעיה אחת, יש בעיה אחת בסוף, שזה גם כלי עבודה. כלי עבודה קריטי היום. כן, זה נכון. אחרת, כבר הייתי סוגר מזמן. כלי עבודה שמשחית לך את הנפש, זה לא כלי עבודה. בטירוף, באמת, זה כל כך... תשמע, אינון, אתה יודע משהו, אני רואה אותך יושב ככה, וכאילו משחק עם האצבעות, ואתה אומר, כמה הם צודקים, כמה הייתי מת לצאת החוצה. לא, אני נהנה מזה. כן? כן, אני נהנה מהטרלות, מהזה. כמו אקסבוקס מבחינתו. לא, כן. נחמד לי, מה אני יכול לעשות? אבל בסדר, אולי זה רק אני, מצטער, סליחה. אבן פינת השמאלני עמוקה ועמוקה, נמצא איתנו היום מישהו חדש לגמרי, עד לא מזמן הוא היה עוזר של חברת הכנסת תמר זנדברג, והערב הוא כאן איתנו אלעד וולף. שלום, שלום. ברוך הבא. טוב. עוד נוכחות לצוות זנדברג פה בתוכנית. יפה, תשמע, בדרך כלל החדשים אצלנו מספרים לנו את סיפור חייהם מהרגע שהם נולדו עד שהם התיישבו פה, אז יש לך בדיוק דקה לעשות את זה. נולדתי בגבעתיים, עברתי לרעננה, הייתי דובר מרץ, הייתי דובר של עוד אנשים, ועכשיו אני אדם חופשי, יועץ תקשורת חופשי בלי מחויבות לאף אחד. וואלה, מה, לשוק הפרטי נכנסת? לשוק הפרטי. איזה יופי. עדיף ציבורי. יש לך כבר לקוחות? יש קצת. איזה יופי. כן. שיהיה בהצלחה. תודה רבה. ומרץ וזנדברג וכל זה, אתה שמאלני בעצם. אני שמאלני בעצם, אבל לקוחותיי רחבים. פתוח לצעות. בוא נראה מה יקרה הערב, בסדר. יכול להיות שהם יצטמצמו. תודה שבאת אלעד, רבותיי, זה בסדר מבחינתכם ובסדר מבחינתכם. יאללה, בואו נתחיל, מה יכול להיות? היועץ המשפטי לממשלה אביחי מנדלבליט הודיע כי בכוונתו לשמוע את עמדתה של משנתו, עורכת הדין דינה זילבר, בטרם יחליט כיצד להתייחס לפנייתו החריפה של נציב שירות המדינה דניאל הרשקוביץ. הנציב פנה למנדלבליט בעקבות הביקורת שמתחה זילבר על הדרג הממשלתי וקרא למנדלבליט לטפל באירוע בחומרה. עוד ציין הרשקוביץ כי לא מדובר בפעם הראשונה שאירוע שכזה קורה. טוב, בקיצור, אז יואבש אומר שהוא צריך לשמוע את הדברים, לא יצא לו פשוט לשמוע, הוא היה בשנץ, זה לא זה, הנגמש נפל לו לשלולית, הצ'ימי דן היה על הריו שנסע, בקיצור, לא הבנתי את העניין, איתמר תתחיל. כן, זה מעצבן אותי קצת הסיבוב שהוא ממש עושה. כאילו, זה לא מפתיע אותי, כן? אז זה מעצבן אותי. אנחנו יודעים הרי שמעת את הדברים, יודעים שנחשפת אליהם וכולנו יודעים מה צריך לעשות. אנחנו גם יודעים שאתה לא תעשה את זה, זה גם די ברור. בלי לשמוע את הדברים, אני יודע מה היועמ"ש יחליט, זה יהיה איזה נזיפה, איזה משהו, אולי אפילו טיפה משהו, אבל הוא לא יעשה את העבודה שצריך לעשות. כאילו, זה הכי מבאסתי, מה אתה עושה עליי סיבוב? למה אתה עושה עליי סיבוב ומשקר לי, ומשקר לציבור שלא שמעת? כאילו, אם אתה לא... אני מאוד שומר על הפה שלי כאן, כי יש לי הרבה כללות שרצות לי בראש. פלוס קורונה. אני מכיר בדיוק. אבל אם אתה לא עושה את העבודה שלך, לפחות אל תשתין עליי מהמקפיצה. אני אגיד לך משהו, תראה, מספיק לראות את התגובה של מנדלבליט, מהגינוי של לפני שבועיים כמדומני, על הדברים של אמסלם במליאת הכנסת, לבין ההודעה... רק שנייה, תעצור בבקשה. אלא, תעלה טיפה את הכיסא שלך, זה נראה כאילו אנחנו עושים לך פה השגריר הטורקי. אוי ואבוי. וזה לא מכוון. זה הכי גרוע שאפשר. לא, אני אומר, תעשו השוואה בין ההודעה שמנדלבליט הוציא לפני איזה שבועיים, על מה שאמר דודי אמסלם במליאה, שאני באופן אישי חושב שזה לא היו דברים סבבה ונעימים לאוזן. לבין ההודעה הזאת שיצאה היום, מין הודעה כזאת מתייפייפת, לבין הודעה מאוד מאוד תוקפנית. ותקבלו את המפגן של הצביעות בעיצומו, זה הכל. מה אתה רוצה שיגיד? תראה, אני אפתיע אתכם, על הפתיחה הראשונה, אני חושב שהנאום של דינה זילבר היה מיותר, אני לא מבין מה... תנו לו כפיים, רבותיי! תנו לו כפיים!
באתי בטוב. לא, זה מיותר. אגב, גם לא נאום יוצא דופן, זאת אומרת, לא איזו אמירה משמעותית שלא שמענו, לא שום דבר מיותר. אבל לא חושב שגם צריך לפטר כל הזמן, להמשיך לרדוף את הזה. בסדר, מנדלבליט יגיד מה שיגידו את זה. נמשיך הלאה. היא לא הולכת עוד שנייה בלב הכי. כי אני מסכים איתך, היא פקידה, זה הכל. היא הולכת בלב הכי. לא הייתה צריכה לעשות זה, ומגיע לנזיפה. היא הולכת בלב הכי עוד כמה שבועות, אז זה לא יפטר אותה. ואני רק מזכירה היסטוריה. הייתה גם אישה אחת, שגם הייתה... מה, למה אתה גונב לי? כי אני עוזר לך, אולי שכחת. טוב, לא, למה? כי אני כל כך סקנה, כן? קיצור, הייתה גם פרקליטה מאוד מאוד בכירה, שהיא, מה לעשות, היא גם נתנה כנראה לדעות שלה, ככה זה מה שהשאירו אותה. בחדר סגור. בחדר סגור, כמובן, ולא עשתה מזה נאום מול המכון הישראלי דמוקרטיה, ופיתרו אותה, גם פיתרו אותה, אבל מה לעשות, הדעות שלה כנראה טעמו יותר. מה זה פיתרו אותה? זרקו אותה מכל המדרגות. זה היה ידוע, היא ימנית, וזרקו אותה. אגב, אסור לשכוח, אסור לשכוח. גם את מערכת הקשרים בין דינה זילבר למנדלבליט. נכון, מי שראת, מי ששמע את ההקלטה שפורסמה ב-12. מה מנדלבליט אומר על דינה זילבר? שהיא תפרה אותו, נו, אז בסדר, אז מובן מאליו. אפשר לחכות כמה שעות. לכן אני בסוף אומר, כל הסיפור הזה מצד מנדלבליט הוא מפגן צביעות אחד גדול, שבסוף דואג אך ורק גם לפוזיציה שבה הוא רוצה, את הפוזיציה שהוא רוצה לרצות, וגם את זו של עצמו. אבל בוא, גם כמה שבועות אפשר להמתין, זה לא, עוד פעם, אם הייתה עוזבת עוד שנתיים, למה היא לא יכלה להמתין כמה שבועות? היא יכלה להמתין כמה שבועות, תלך הביתה. יש מצב שהיא רוצה שתהיה אחד אדם לאיזו מפלגה? לא, היא רוצה להיות הקדוש המעונה, זה ברור. שמע, אבל אתם, אני חושב שאנחנו פספסים פה נקודה. זה ממש, זה בזבוז. מה אנחנו פספסים פה? לא, כן, תודה ינון. אני רק אומר שבסופו של דבר, הרי תראה את כל הקריירה של דינה זילבר. היא הרי השווה בוועדות בכנסת, ופתאום ראית חוות דעת שנוגעת לאיזושהי הפרדה בין גברים לנשים בעיר מסוימת, וכשהיה מדובר בעיר אחרת שבה יש ציבור ערבי, אז שם הכל היה בסדר. אז זה לא אותו דבר. זה, כן, אז אתה מבין, ולכן הסיפור הוא לא הנהום. הסיפור הוא העובדה שהיא היה לה אומץ לנום את הנהום הזה, בגלל, אתה יודע, שכל הקריירה... זה לא אימון, זה לא אומץ, זה לא אומץ. אבל אני אגיד לך דבר אחד על מה שהוא אמר. בסוף אחרי כל הדיבורים על מנדלבליט, כולנו יודעים שהם חבורה של מושחתים ושיכורי כוח שאין מה לעשות איתם. אחריות עלינו. זה לא מהיום שדינה זילבר מתנהגת ככה. מה זאת אומרת? ברגע שהיא דיברה בפעם הקודמת שהיה צריך לנזוף בה, שזה קרה לו כזה מזמן, מה שהילד שקד, שרת המשפטים, הייתה צריכה להגיד, האישה הזאת במשרד שלי היא לא דורכת, בוועדות בכנסת שאני נמצאת היא לא דורכת, אני לא משתף היא ניסתה. היא לא ניסתה. אבל אי אפשר לעשות דעו. אגב, נתניהו. יש שבאללה איזה חצי נזיפה בכנסת להתקדמה עליה. אגב, פליישמן. הסתיימה הישיבה הראשונה של הוועדה לאיתור מועמדים למשרד פרקליט המדינה. הדיון הוקדש לקביעת סדרי העבודה וקריטריונים להערכת המועמדים. בתום הדיון פורסמה רשימת 11 המועמדים למשרה. טוב, למה זה? בואו נקצר לכם, מומי למברגר, וזה הכל, נו, לא, כאילו, עושים פה ועדות וכל מיני, הכל תפור מראש, נו, רבותיי. שאר המועמדים, אני קראתי קצת את הביוגרפיה שלהם, כאילו, זה באמת נראה שכאילו תקעו את החץ ואחרי זה צירו את המטרה בעצם. מה הבא עם המועמדים האחרים? המועמדים, הם כאילו, לא יודעת, כל מיני אנשים שהם למדו ו... לא יודעת, זה לא נראה רציני. לא התרשמת. לא התרשמתי, למרות שאני לא מבינה בזה. למרות שאת לא מבינה בזה, לא התרשמת. לא, זה נראה כאילו, לא, באמת, זה נראה כאילו שהם הוציאו אותם מכל מיני מקומות. אני לא ראיתי אנשים... נראה כמו רשימת כניסה לאח הגדול. משהו כזה. משהו כזה. וזה עצוב, עצוב מאוד. רשימה מאוד מכובדת, אנשים מכובדים, עשו דברים במשרד המשפטים. סביר להניח שיש מועמד שמועדף על ידי מנדלבליט, הוא רצה למנות אותו בזמנו לממלא מקום. וסביר להניח שגם הוא יבחר לתפקיד, מן הסתם. הוא מן הסתם מועמד מוביל, כי מן הסתם מנדלבליט בזמנו תמך בו. אבל אתה יודע, השיטה הזאת, האופן שבו בוחרים מועמדים, בוועדה הזו, זה שיטה מימים, מתחילת שנות ה-2000 בוחרים ככה, כולם כן, בחרו ככה. כן, אבל כל הרצון שלנו אגב, הוא לשנות את הפרדיגמה, אם תרשה לי להשתמש במילה שאף אחד לא מבין, כן? לא, א', אני רוצה להזכיר שהממשלה רצתה לשנות כשמונה שי ניצן, שם באשמת נתניהו זה לא קרה. וציפי לבני... שנייה, ציפי לבני בישיבת ממשלה, שרת המשפטים, אמרה בפרוטוקול של ישיבת הממשלה, אנחנו סתם חותמת גומי של הוועדה הזאת. מה שצריך לקרות עכשיו זה שלא נהיה חותמת גומי לוועדה הזאת. בסוף אין רוב בממשלה, אם הצד הימני בממשלה, מצביע נגד המינוי הזה. וזה באמת מבחן לה, אולי תעשו משהו קטן, אולי פעם אחת כאילו תגידו לפרקליטות, זה יהיה הפעם בחוקים שלנו, ואל תעבירו את המינוי הזה. הצעה קטנה. ואז הם יכולים לבגד. אני חושב שפליישמן הוא מאוד אופטימי בסיפור הזה. הם ימצאו סמכות. ממשלה ש... לא, אני פסימי, לכן אמרתי. לא, אני אומר
אומר, בסדר, כן, אבל ממשלה שרק העריכה, הרי נתניהו הוא זה שהעריך לדינה זילבר את הכהונה שלה לפני שלושה חודשים, בעוד שלושה חודשים. למה הוא העריך לה? לא יודע למה, אני בואי נשאר נתניהו, נשאל אותו, אבל אני אומר לך את האמת. בסוף, בסוף, הימין במשך שנים על גבי שנים, ואני אומר את זה בכאב גדול, מתגולל על הפרקליטות ועל מה שנעשה בתוך הפרקליטות, ועל בגץ ועל שופטי בגץ, ולא עושה דבר וחצי דבר. נתניהו הרי עצמו התגל לפני עשר שנים שהוא הכי איזן ושמר על הפלמים מול המאבק בבגץ. אבל זה בדיוק העניין, אתם מחזיקים את החבל הזה משני הקצוות שלו. נכון, אבל לא אנחנו, זה הנבחרי ציבור שלנו, אנחנו יודעים בדיוק מה אנחנו רוצים. מאוד מאוד נוח שהממשלה מקבעת את השיטה, מאוד מאוד נוח שנתניהו מעריך את זה, ואנחנו נשב פה בערוץ 20 ונתגולל על הדבר הזה. לא, אני מתגולל עליהם. בסופו של דבר, אם יש טענות, אז שהממשלה תשנה. אני חושבת, אתה דיברת עליכם. יש רשימה של מועמדים מצוינים. אף אחד, אנחנו לא מכירים אותם אישית, את רובנו אני משער. אני רוצה את טלי גוטליב. גם אני רוצה את טלי גוטליב. אגב, אני רוצה שטלי גוטליב תהיה בדיוק בגלל הפוליטיזציה הזאת, אין מפכ"ל ואין פרקליט ואין שום דבר. אני יוצא לפרסומות עכשיו, חוזרים אחרי זה, כי יש עוד כמה נושאים. שלום, אוהב ביידי. אהלן, מה נשמע, מה העניינים? תודה שחזרתם אלינו, אנחנו הפטריוטים מ-9 עד 10, ואנחנו ממשיכים. אנחנו הצלחנו בחוכמה רבה להשאיר בכל אופן אפשרות שאם תקציב לא עובר, הולכים לבחירות במצב שראש הממשלה נתניהו ממשיך להוביל, בני גנץ לא הופך לראש הממשלה. אז אתם בעצם מחכים, אתם מחכים בעצם ואני, למידע של כחול לבן בעניין של ההסכם ואני, הזה. ואני אומר לבחירות. בצורה גלויה, אני חושב שאופציה שאנחנו נפרק את ההסכם בדרך שתביא את גנץ לראשות הממשלה תהיה, היא לא קיימת מבחינתי, תהיה שגיאה גדולה מאוד. נידרש לסבלנות בסופו של דבר ב-23 בדצמבר. או שיהיה שינוי יסודי בכל המצב, שכרגע קשה לי לראות אותו, או שנגיע לבחירות, אבל מעמדה שבה לא מסרנו את הגה המדינה לידיו של בני גנץ. בחוכמה רבה הצלחנו להכניס בהסכם הקואליציוני, שאם לא מסתדרים על התקציב, אז ראש הממשלה ממשיך להיות בנימין נתניהו. איזה עוקץ. מה? זו עקיצת המאה, אני חייב לומר. גם כאן אפשר לחבוט. ובואו לא נצחק, מכיוון שאם אנחנו רוצים להתייחס לפוליטיקאים שלנו כאנשים רציניים, ומה לעשות שכנראה הם לא אנשים רציניים, בא נתניהו והפר הסכם, שהוא עצמו חתם עליו. בואו, איך שלא תסתכלו על זה. התחייבת להעביר תקציב דו-שנתי, גם ל-2020 וגם ל-2021. לא עשית את זה, קיבלת עוד תחנת יציאה בדצמבר. כן, אבל הוא אומר שוועדת המינויים גם הם מפרים כחול לבן. בוא נגיד ככה, ינון, מי שזוכר את הסדר הכרונולוגי של הדברים, נתניהו הוא זה שהפר את ההסכם פעם ראשונה עם הסיפור הזה של התקציב. מה קרה אחר כך? תשמע, בממשלה שאף אחד לא משתף פעולה עם השני, אז סבבה, אז כל אחד יורה לתוך השני בנגמש. אני בתור אזרח ישראלי, אני פשוט עמום, כאילו. והאנשים האלה מתעסקים. אני אומר לך שאף אחד מהאנשים שיושבים בבית, לא מעניין אותו מי הפר את ההסכם ולמה. פלוס קורונה. פשוט האזרחים יושבים בבית ורואים כבר מתי, אני אפילו לא זוכר מתי הבחירות, מתי התחילה הקורונה, אבל מהבחירות האחרונות וההסכם הזה. מסתכלים על נבחרי הציבור שלהם, שבמשבר שלא היה לנו די הרבה זמן משבר כמותו, משחקים את המשחקים המטומטמים האלה, יושבים באולפנים, הוא השם, וזה השם, והתקציב, ועשינו בחוכמה. מה אם להתחיל לעבוד, אולי? מה אם להתחיל לעשות משהו בשביל האזרחים? אני לא מקבל. תסביר לי את הדבר הזה, כמה אנרגיות, זה יושב ראש הכנסת, זה לא איזה חק מהשורות האחוריות, זה סמל שלטון ישראלי שיושב בטלוויזיה ואומר לאזרחים, עשינו קומבינה, וכדי שלא נתמך לתת את המדינה לבני גנץ. והיה הסכם שכל המהות שלו הייתה קומבינה, זה היה ברור. ברור, ברור. ואני אגיד אמירה אופטימית, העובדה שאנחנו לא כבר עכשיו בבחירות, זה נס. אני חושב שאנחנו סובלים כאזרחי מדינת ישראל. בסדר, אבל זה הסכם שלא היה לו שום סיכוי להתקיים במציאות. אגב, בין גוש עצום לבין שברי מנדטים שניסו באיזושהי הישרדות לתת איזה משהו כנגד הבוחרים שלהם, שהבייס שלהם מחזיק אותם אל מול ממשלה שהוא לא תמך בה, אין לזה שום סיכוי לשרוד. אתה אמרת שהאזרחים לא מתעניינים אם זה שנתי או דו-שנתי, גם בני גנץ, בינינו. גם אותו זה לא מעניין אם זה יהיה שנתי או דו-שנתי. כולם רוצים לשים אצבע בעין ורוצים להגיד שהם חזקים על גבי השני. מה שאני לא מבינה זה למה בני גנץ רוצה ללכת לבחירות. כי הוא הולך להתרסק בצורה כל כך לבצורה. זה מה שהוא רוצה, הוא רוצה הביתה. הוא רוצה להיכנס לתפקיד ראש הממשלה. הוא כבר מבין שזה לא יקרה. אבל זה לא יקרה. גם גנץ. לא רוצה את הבחירות, אין לו ברירה. תראו, בינינו, אני קצת מבין, כאילו, משרד האוצר לא הכי
להכין אפילו טיוטה של, של תקציב 2021, בסדר? זה לא יקרה, ולא כך חודשים להכין תקציב, בסדר? קיצור, הולכים יכין... לבחירות. כן, הולכים ברור שהולכים לבחירות, במוקדם ומבחר. רק שבעזרת השם שנעבור את זה בהצלחה, תודה. סקר. הפסיקה היום של בג"ץ היא, היא פשוט עוד, נקרא לזה, יתד אחד, בשרשרת של יתדות שאנחנו נצלבים פה, ממש ככה. ההפגנות פשוט לקחו לנו את השבת, ולמעשה ההפגנות הפכו להיות סוג של קודש, ממש איזשהו ריטואל, טקס, שחוזר על עצמו כל שבת ומחרב לנו את השינה שלנו, את השינה של הילדים שלנו. בית המשפט לצערי, איכשהו תמיד מוצא במידתיות, שהמידה של הפגיעה בזכויות שלנו תמיד לגיטימית. טוב, בג"ץ מחייב את המשטרה לאפשר למפגינים לעשות, לאפשר להם לעשות רעש עד 11 בלילה. לא, אחרי. לא, עד 11 בלילה. בג"ץ קובע שצריך לך בטחו. אני רק מזכיר לכם, זה אותו בג"ץ שבתקופה של ראש הממשלה יצחק רבין, זכרו לברכה, אישר למפגינים להפגין שעה וחצי בלבד, בין 7:30 בערב ל-9 בערב, וגם אחרי זה לסדר את הכל ולקפל את ה... לא צריך ללכת אפילו כזה אחורה. בג"ץ לפני 10 שנים, כשהיו הפגנות מול בתי קצינים בצה"ל ופקידים אחרים של אנשי ימין, פסק שאסור להפגין, עזוב לעשות רעש, אסור להפגין מול הבתים של ה... מול הבתים של הפקידים האלה, כי זה עושה רעש לשכנים, כי יש מקום אחר. אבל זה לא נבחרי ציבור. ובדיוק... נכון, בסדר, אז מה, מה זה קשור? אתה מסתכל על השכנים פה, לא על מי שעובדים. לא, אבל בסוף נבחרי ציבור, נבחרי ציבור יש גם... בג"ץ הוא זה שנימק את הנימוק של הפגיעה בשכנים ובחיים שלהם, לא אני. בסדר, אבל כשיש נבחרי ציבור, אז גם... לא, אני אומר, אבל הפרספקטיבה של בג"ץ צריכה להיות גם על התושבים. הפתרון פה הוא פשוט והוא בן גביריזם. אוקיי, הפתרון פה הוא לבוא עם הסעיות, עם הרעש הכי גדול שאפשר, כל שבת מ-5 בבוקר, לעמוד מחוץ לבית של אסתר חיות, ולעשות שם מסיבה ברעש הכי גדול שאפשר. לא יאשרו, כי לא נבחר את זה. ברור. תשמעו, אבל איזה היגיון, בסוף. מה היגיון מבחינת השכנים? לא, כי קודם כל יש היגיון, יש הפגנות, מה לעשות, בית ראש הממשלה צריך לדעת. אגב, זה תמיד מוקד להפגנות, מימין, משמאל, נגד התקופה. עובדה שלא, שבתקופה של רבין לא נתנו. לא, אבל אני רוצה להוסיף משהו. הרי יש חלוקה בהחלטה הזו של בג"ץ, יש חלוקה בין נאומים לבין מוזיקה. ונאומים אפשר עד 11 בלילה, זאת אומרת, אפשר עד 11 בלילה, עוד לפני מה שהמשטרה סברה, שמוזיקה צריך להפסיק אותה ב9:30. והרי מה ההבדל? תגידו לי, מה, יושבים אנשים מבוגרים שמתגוררים שם, ובאמת, כואב לי הלב על האנשים האלה שמתמודדים עם מה שהם מתמודדים בחודשים האחרונים, וילדים קטנים שמנסים ללכת לישון, אז רגע, אז אם יהיה נאומים, אז הם כן יצליחו לישון, אז הם לא יתעוררו. זאת אומרת, יש כאן גם איזושהי עבודה, שאנחנו עושים כאן איזשהו, נדמה לי, גם נאומים מפריעים ומטרטרים את מנוחתם של התושבים שגרים שם, לא רק מוזיקה. למה הדבר הזה מזכיר לי ממש את הפסיקה של בג"ץ גם בנושא ההתנתקות? יש תמיד תחושה כזאת שיש אמורים לשמור על המיעוט, נכון? זה המהות של בג"ץ, לשמור על זכויות המיעוט. של החלש. יש פה אנשים חלשים שאין להם ברירה, הם גרים שם, אין להם דרך אחרת, אין להם לאן לברוח. ובג"ץ פעם אחר פעם אחר פעם לא מגן על החלשים בנושא הזה. אתם רק להתנחם באמת שפחות ופחות אנשים מגיעים להפגנות האלה. לא, אתם בכלל פספסתם. בית המקדש נבנה בירושלים בחודשים האחרונים, ברחוב בלפור בירושלים. קודש הקודשים הוא שם, ומכאן והלאה... איזה בית ראש הממשלה, שם מפגינים, אגב. כן. מגלעד שליט וזה... לא, באמת, כאילו, תראו את היחס, איך בשבת, במוצאי שבת האחרונה כבר הגיעו אלפים בודדים, אז זה פחות רעש, נקווה שככה זה ימשיך, ילך ויצטמצם, ובסוף יגיעו לסלון של זהבה גלאון בפתח תקווה. אוקיי, בבקשה. מי לדעתך ניצח בבחירות בארצות הברית? למה אני צריך להרחבות דעה? יש להם תהליכים מוסדרים. ובקרוב מאוד יהיה גם הכרזה רשמית של הגופים, אבל יש להם תהליך פנימי של ה-Electoral College. מכירה את זה. כן. אני חושב שכולם פחות או יותר מבינים מה שצריך, מה שצריך להבין ומה שכנראה עומד לקרות באופן רשמי. אוקיי, אוקיי, בטח מכירה את זה, כולנו מכירים את ה... מה הוא אמר שם? Electoral College. אוקיי, אוקיי, הוא התקשר לסליפי ג'ו אתמול, איחל לו בהצלחה, הייתה שיחה חמה, דיבר איתו, ובסוף נשארנו רק ג'ו זבולוני, שרה רומנו ואני, שעדיין מתפללים שטראמפ ינצח. מה אתם אומרים, רבותיי? לא, תראה, צריך לומר ביושר, ג'ו ביידן, עם כל הסיכויים הכי גדולים שלו להיבחר לתפקיד הנשיאות, הוא עדיין לא הנשיא הנבחר. כן. יש הליך רשמי בארצות הברית. וזה בבתי משפט עכשיו. לא, תשמע, אני אומר לך, לטראמפ אין סיכויים, אוקיי, להפוך את הקערה על פיה. בוא נגיד באמת. בוא. אבל עדיין,
אתה לא יכול להשתמש בתואר הנשיא הנבחר לג'ו ביידן עד שאין הכרזה רשמית. בסדר, גם חנה ילדה את שמואל אחרי הרבה תפילות, כן. אלא את הפונה. כן, בסדר, הוא עשה את זה. אני חושבת שהוא היה צריך לעשות את זה קצת לפני, וזה עולה לי בדם להגיד את זה, כי זהו, זה די היה ברור כבר הרבה זמן. גם אם הוא לא הנשיא הנבחר, בוא, תתקשר אליו. תברך אותו, מעבר לציוץ בטוויטר, מעבר לסתם איזו הודעה בפייסבוק. אין מה לעשות, זה מה שיש לנו. יש לנו את ג'ו ביידן. בזכות ג'ו ביידן, אני חושבת שנתניהו ייבחר מחדש, ואני אגיד לכם למה, כי הישראלים יש להם אינסטינקטים של חיות, והם יבינו מצוין שרק נתניהו יכול להתמודד מול הבן אדם הזה. וזהו, בסדר. בסדר, זה קצת, כל ה... אני לא רוצה להשתמש במילה הזאת, אני אשתמש על כל הלבנטיניות הזאת שלנו לחשוב. לא, לבנטיניות מותר להגיד. שלמישהו בארצות הברית אכפת. ודאי בדיוק נתניהו אמר את זה ושואלים אותו על זה בכל רעיון. ולא, אני לא יודע, הוא אומר את המובן מאליו, את הדבר היחיד שהוא יכול לענות. אולי קצת ניצא מהדבר הזה, נסתכל קצת ברמה יותר גדולה. הקרטנות. כן, הקרטנות שלנו, וזה גם קצת נוקדנות של השמאלנים. היום ראיתי כאילו שהיה איזה זה, אני לא מדבר על זה, כן, זה ברור, אבל הנוקדנות הזאת שריבלין דיבר עם ביידן לפני נתניהו, שזה בכלל אני מרחם על ביידן שהוא היה צריך לעשות את השיחה הזאת עם ריבלין, שבטח לא הייתה בראש, אנחנו לא כאלה חשובים בדרך כלל. אין, טוב, די, טשתם, היה ניצחון מוחץ, טראמפ הפסיד, בסדר, נתקדמים. לא מוחץ. לא, היה מוחץ. לא, אני מסכים איתך גם, לשם שינוי, אני גם אתן לך את זה, אבל די, הנשיא נבחר וזהו, ואפשר להתקשר אליו, וצריך לברך אותו, ויאללה, להתקדם. בסוף אגב, האינסטינקטים, כן, נתניהו גם יודע להשתמש בזה שיש נשיא דמוקרטי, עושה את הקמפיין על אובמה, אחרי זה עשה קמפיין על טראמפ, עכשיו עושה קמפיין על ביידן, הכל בסדר. וזה בסדר. כן, זה במסגרת הפוליטיקה. בואו נראה את הצדדים החיוביים, אנחנו יודעים מה טראמפ היה עושה, קדנציה שנייה. נכון. בסדר, אבל אני אומר, יש עוד סיכוי. יש עלית לעסק. יש עלית לעסק, בדיוק, כמו שאמרתי לכם, הכל יכול לקרות. אז אותו דבר פה, הוגשו שני הסתייגויות שאחד מדבר... שתי, סליחה, הנה, יש לנו פה מומחה בעברית. יש לנו מומחה ללשון העברית, מומחה ללשון העברית. אלה ש... שתי, זה עדיין אותו דבר, זה סמוטריץ'. יוליה, להבדיל מאלה שמגיעים לארץ ואחרי כמה ימים חוזרים לרוסיה, שאין להם שום סיכוי ללמוד עברית, כי זה לא מעניין אותם. אני מבקש ממך, חברת קרי, קצת כבוד. וואי, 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 איזה קומדיה דלארטה זה הדבר הזה, באמת, כאילו, כמו בדיחה, ממש. היא בכלל, זה, סליחה, מספר קצת אבנר דן, רוסיה שהערבי מתקן ומזרחי מתקן, ואז כל האשכנזים בטוויטר יצאו צדיקים עליהם, איזה גזען וכל מיני דברים כאלה. הרגו אותם. מדינת ישראל בהתגלמותה. כן, מה הוא אמר? הוא אמר, אלה שמגיעים לשבוע, הוא חודש כבר, בואו נעשה את זה מההתחלה, תמחקו את הקטע מה שהיה קודם, תמחקו, זה לא יצא טוב. ככה, הוא כבר חודש מטפל בזה שלא יכול להיות שחצי מהעולים מחבר העמים מגיע, מקבל דרכון, מקבל זכויות, מקבל הטבות, ותוך עד חודש עוזב את הארץ. חצי מהם. ושומר על הדרכון. אף אחד לא התייחס אליו. היום הוא אמר את המשפט הזה, כן? שיש כאלה שלא יודעים עברית, זהו, כולם הרגו אותו, גזענות וכל מיני כאלה. רבותיי, בבקשה, יאקי. לא יודע למה זה קרה. לא, יאקי, בבקשה, אלעד. אני. אלעד. איך קשור הסיפור שאתה סיפרת עכשיו, חברת הכנסת יוליה מלינובסקי? זה סתם, ברור שזה הערה גזענית, זה בגלל שהיא רוסית. מה גזעני? מה גזעני פה? הוא דיברה על העברית, ואז הוא אמר, בתוך הטרק של החוק שלו, הוא אמר, לעומת אלה שבאים לפה לשבוע שלא יודעים עברית. לא, הוא לא אמר לך, זה מה שקורה. הוא אמר להבדיל. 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 למה לחייך את זה? בגלל שהיא רוסייה, והם רוסים. כבר אי אפשר... סתם, הערה מיותרת, הרי ברור שזה היה הקנטה כלפיה. כל הסיפור שקורה בוועדות בכנסת, זה בדיוק מה שאתה באת להגיד, ינון. כבר אי אפשר להגיד מילה אחת, מבלי שכל הפוזיציה תקפוץ עליך מן הצד השני. מי ששמע את מה שמע חבר כנסת קרי, וקצת מונח בפרטים, ומה אני אגיד לך, כל אלה שהגיבו לך בטוויטר, כמו ברוך קרא ואחרים, לא מכירים את החוק, ולא מכירים את ההתעסקות של מה שקרי עושה במשך חודש שלם. אלא אם, ואם הם כן מכירים, אז סליחה על הביטוי, אז הם טומטמים. תסביר לנו, תסביר לנו. לא, כי קרי בא ואומר,
אלה שבאים לארץ כדי לקבל דרכון, ואחרי שבוע נעלמים מפה, אין שום סיכוי שימדו עברית. רבותיי, זו מציאות, אלו עובדות, זה לא גזענות. מה גזענות בזה? אני חושבת שהוא כן היה... אני חושבת שהוא לא היה צריך לציין רוסים, הוא היה צריך להגיד כל בן אדם, כי יש גם צרפתים שעושים את זה. אבל זה נושא הדיון, ללי. רק רוסים עושים את זה? מה אתה רוצה לדבר על אתיופים בדיון שמדברים על חבר העמים? שבאים ולוקחים דרכון. שבאים ולוקחים דרכון. אתה יודע כמה עבריינים נמלטים מצרפת, כל מיני אנשים שעשו דברים נוראים. אז כשיהיה דיון בכנסת על עבריינים שנמלטים מהארץ, אבל זה אותו חוק, אבל הם גם, אבל זה אותו חוק. לא, אבל עזבי עכשיו את החוק, אנחנו לא מדברים על החוק, החוק חשוב, זה ברור. אנחנו מדברים על זה שתופסים פה בן אדם, שהוא בכלל לא אמר הערה גזענית, לדעתי, הוא לא אמר הערה גזענית. תופסים, איזה גזענות, נו די, די, אלוקים, מספיק, כמה אפשר עם הפוליטיקלי קורקט הזה, די. בוא, אני אסביר לך מה שקורה, כל האנשים, כל חברי הכנסת האלה שיושבים כרגע בוועדות, הם רוצים להיבחר מחדש, כדי להיבחר מחדש הם צריכים לבלוט, כדי לבלוט הם צריכים להגיד שטויות, וזה מה שקורה, לצערנו. כן, זה מוזכר בוועדות של הכנסת, זה נהיה במה ל... לתיאטרון של הח"כים. מה, לא ראינו עם מרק ועם חיימוביץ? סתיו שפיר, שהייתה באה עם מצלמות, צלם את עצמה צועקת, בעצם כולם, זה לא הוגן רק כי. נכון. כולם עושים את זה. עוד פעם אנחנו נגיע... לא, זה לא המקרה. לא המקרה שערוץ הכנסת צייץ את זה. אגב, יש לנו את הציוץ של ערוץ הכנסת. לא, אני אומר, זה לא על קארי, כאילו. אוקיי, מי שהיה אחרי זה... הם סלפו את הדברים שלו. בסדר, אבל שנינו יודעים איך זה הגיע לערוץ הכנסת, שהם שמו לב על הדבר הזה. לא שישב איזה עורך בערוץ הכנסת, שעוד הספיקו להתאמר בו, כן? ואמרו לו, תשים את זה. ככה זה נראה, ככה זה ימשיך לראות. יוליה רוצה להיבחר מחדש, זה הכותרת. נצא להפסקת פרסומות קצרה ונחזור, תודה. תודה שחזרתם אלינו, אנחנו הפטריוטים מ-9 עד 10, בואו נמשיך. מי שפוסל את אפי איתם הוא למעשה פוסל את העמידה המוסרית של צבא הגנה לישראל ומנסה להשוות איש צבא ישראלי לנאצים. אני חושב שזה קמפיין מכוער שאין כמוהו, וחוקר שואה אמיתי לא יכול לעמוד מאחרי הדבר הזה. טוב, אפי איתם עבר עוד איזשהו שלב, יש כוונה שהוא ימונה ליו"ר יד ושם, ויש התנגדות של כל מיני חוקרי שואה בעולם, גם בארץ, גם בארצות הברית, וגם חבר הכנסת יאיר לפיד, יו"ר האופוזיציה, מתנגד. אני אקריא לכם לדברי לפיד, איתם אינו יכול להתמנות לתפקיד, מכיוון שבתקופת כהונתו כמח"ט גבעתי בתחילת שנות ה-90, התנהלו שני משפטים נגד לוחמי החטיבה באשמת התעללות בפלסטינים, בנוסף עלו טענות נגד איתם כי הוא עצמו הכה פלסטינים. ראוי לציין שאיתם לא הועמד לדין, אך ננזף בידי הרמטכ"ל. זה הכחשת שואה, מבחינתי. זה פשוט הכחשת שואה, כי זה לקחת, להגיד שבן אדם שפיקד על איזה, על חטיבה שעשתה מעשים לא נכונים, הוא כמו נאצי. זה אותו דבר, ולהגיד שהוא לא יכול לכהן כיושב ראש יד ושם בגלל איזה משהו בעבר שלו שהוא לא הורשע עליו, זה פשוט לחפש, בואו, אל תהיו, בואו, לא נהיה תמימים, הבן אדם יש לו כיפה על הראש והוא ימני, זהו, בזה זה נגמר. הוא נעשה את זה פשוט, את אומרת. בסדר, כן, די, תפסיק עם הצביעות הזאת. מאוד חוקרים ואנשים מכל העולם, מפריע להם הכיפה על הראש של אפי איתם. כן, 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 והליגה להשמצה מפריע להם. הליגה להשמצה, ממש דוגמה מצוינת, כן. לא מבין בכלל מה האנשים והגופים האלה מתערבים לנו, כאילו פה בהליכי הבחירה במדינת ישראל. לא רק מבחוץ, לא משנה. בוא, אני מדבר על החלק שבא מבחוץ, גם אלה שבאים מבפנים, בסדר? בסופו של דבר, אני באמת לא מצליח להבין, אתה יודע מה זה מזכיר לי? וסליחה ששוב אני חוזר לכנסת, אבל לפני שבוע היה איזשהו דיון על חוק שיאיר לפיד היה חתום עליו יחד עם חבר הכנסת מיקי לוי, ודנו בזה, וזה היה חוק שהביאה אותה הקואליציה. ומיקי לוי עומד ביציאה והוא צועק, זה חוק פח! זה חוק פח! כאילו, אתה יודע משהו? מצטער לי כאילו איזושהי תחושה, סליחה שזה רק בשנה האחרונה ולא התעשתתי עוד קודם, שכל משהו כאילו הוא לא במחנה שלך, לא משנה מה, אתה ישר תוקף, אתה ישר מתנגד, אתה ישר... די, נו, יקי, רק עכשיו. לא, אני אומר לך, אני מסתכל על התקופה האחרונה, תראה את החברה שלנו, כמה היא משוסעת, כמה היא מפולגת, גם בגלל הקורונה וגם בגלל... יקי, משהו עובר עליך. כן, הזדקנתי, הוא רצה לסגור את הטוויטר עכשיו. לא, אני אומר, כאילו, לפיד, בחייך, מה, אין לך על מה להיאבק, זה מה שהביא לך מנדטים, אתה רציניקן פוליטי. אני חושב שזאת שעוריה. אגב, זאת אומרת, אני מסכים איתך לגמרי שיש פה מן הכחשת שואה במובן שאתה לא יכול להשוות את היחס לפלסטינים, ובגלל הדבר הזה להגיד, אנחנו לא יכול לייצג את העם היהודי על מה שהנאצים עשו ליהודים בשואה. זה פשוט מופרעות מוחלטת. זה ממש, כאילו האנשים האלה ירדו מהפסים, וזה כן נוגע ביד ושם מיזים ובהתנהלות של הרבה חוקרי שואה,
ושל השמאל, כן, תסלחו לי רבותיי, בזה שהלקח המרכזי לכאורה שאנחנו צריכים ללמוד מהשואה, הוא שלא נהיה נאצים, שכל היום מבלבלים לנו את המוח על תהליכים משנות ה-30 שנמצאים בחברה הישראלית. מטורפים, מטורפים, הלקח הוא לא שלא נהיה נאצים, אלא שלא יעשו לנו את זה עוד פעם. זה, אנחנו צריכים להיות חזקים, הקמנו מדינה, וזה הלקח שלנו מהשואה. עכשיו אני חייב להגיד לכם עוד משהו, אפרופו יאיר לפיד, כן, שהוא בא מדבר על מה שזה, תשמעו מה אמר יור יד ושם הקודם, כן? תומי לפיד, זכרו לברכה. הוא בין היתר אמר בזמנו, אם התפוצצו השבוע בעשר ערים בגדה ובעזה, 10 מכוניות תופת ויהרגו 500 פלסטינים, אולי הם יתחילו לחשוב. ומי שאומר את זה, כן יכול להיות יור יד ושם? או שזה שאין לו כיפה זה לא משנה, או שזה לא אותו דבר? תודה רבה. אייטם הבא, בבקשה. אשכנזי הפכת לכם למילת גנאי. זו הכללה של שנות ה-2000 שלכם. אשכנזים, שמאלנים. קיבוצניקים, זאת הכללות. אשכנזים מסריחים, פריבילגיים. אתם בזים לפרופסורים, לאנשי אקדמיה ומדע. אתם מקצינים את בן גוריון שהקים את המדינה. אתם מוחקים את זכרו של רבין שנלחם ומת עבור המדינה הזאת. אתם מתכחשים לתרומתם של דורות של לוחמים ששירתו שנים בצה"ל. אתם מקדשים את ההתבהמות, את הבורות ואת השחיתות. וואו. וואו. מה וואו? לא, כאילו, הקיבוצניקים והגזענות, הבוטות והשחיתות, כאילו... אתם! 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 מי אתם? רק שהוא היה צריך להוסיף, אני אתן לך. כן. הדבר היחיד שהיה חסר בנאום הזה, שאחרי כל פעם שהוא היה אומר אתם, הוא היה צריך להוסיף הפרנקים. באמת, באמת, אתם, שאת כל הדברים הטובים שאמרתי, שירתו את המדינה וזה ורבין והכל, אין לכם חלק בזה בכלל. מי אתם בכלל? אנחנו הבאנו את ההורים שלכם מאתיופיה ומרוקו ותימן וטוניס ולוב. בנינו את המדינה. עכשיו את יכולה להמשיך. כן. גנבת לי את כל הזה ועכשיו... לא. בנינו את המדינה, אנחנו בנינו את המדינה, כן? זה מה שהוא אומר בעצם. ואתם הגעתם, ואתם הגעתם, ואתם מפריעים לנו בעיניים ככה. אני רק רוצה להזכיר שבנאום הזה של דינה זילבר, אגב, אנחנו חוזרים אליו, היא גם ציינה את הקיבוצניקים שהם שוחים בבריכות. היא רצתה לדבר על זה של ניר דוד, כן? שניר דוד, שלא נותן לפרנקים מבית שען להיכנס לתוך, ללחוץ לתוך האסי. זה אנשים ש... גונבים להם את המדינה, הם לא מבינים, וחבל שלא דיברנו על הסקר האחרון של ערוץ 20, שאומר שעוד מעט תקום ממשלת ימין על מלא מלא, כי אם בנט עם ה-20 מנדטים שלו, והליכוד עם ה-30 מנדטים שלו, אנחנו לא נצטרך אף אחד אחר. הם פשוט, אנחנו גונבים להם את המדינה, והבן אדם הזה גזען, כן, גנבנו, והבן אדם הזה גזען מתואב, ואין לנו שום דבר נגד הקיבוצניקים, יש לנו בעיה עם אנשים כמוך. דבר אחד שכן אני יכול להסכים מכל האירוע הזה שהתרחש פה, זה כן, הבעיה מאוד מאוד מפריע לי, אנחנו רואים את זה גם בהפגנות בבלפור, השיח הזה של השמאל, באמת אם גנבו להם את המדינה, או שאנחנו רוצים לחזור, לא אשתוק כי ארצי שינתה את פניה, טוב מאוד שהיא שינתה, אנחנו לא רוצים לחזור למפאי, אין צורך, ועכשיו אנחנו רוצים לשנות אותה עוד יותר, וזה מה שצריך להגיד. אבל מפה ועד להפוך את זה לאמירה גזענית, נגד הקיבוצים, נגד הזה, או התייחס לאמסלם, הוא התייחס לנאומים של אמסלם כל שבוע במליאה. אגב, אני, ויקי גם יכול לספר, אם הוא ירצה לצדד בדבריי, שאמסלם כל שבוע הוא לא ירצה, כל שבוע עולה למליאת הכנסת ומתנף ומלכלך ומדבר בצורה מאוד בזויה על האופוזיציה, במילים מאוד מאוד קשות, אז פעם אחת עליו... גם מיקי לוי, למה הוא לא אומר את זה למיקי לוי? לא, לא, אני אומר לך, מה שאמסלם עושה כל שבוע במליאה. אגב, בסדר, נכון, מיקי לוי צועק, אבל בסדר, אני אתן לך את אלי אבידר, מה עם אלי אבידר שעומד בהפגנות האלה בבלפור? התחלתי איך זה שדווקא אמסלם מפריע לו? וגם יאיר לפיד השבוע שעלה על הדוכן באופן אמיתי, אמסלם מדי שבוע הולך ומטנף ומגדל. אז דבר על אמסלם. מה שקורה בערב, אני אגיד לכם בוויכוח הזה ציוץ של אילן לוקאץ' שעונה לריקלין, בהקשר של האייטם הקודם שלנו עם שלמה קרעי וההתבטאות הגזענית, ושמעון אמר זה לא גזעני, אז לוקאץ', אילן לוקאץ' מחדשות 12, כותב לשמעון, אמירה גזענית שפלה ומכוערת. תקשיב טוב, שימק. סבא שלי עלה מאוקראינה לפני 98 שנה. המשפחה הייתה בין מקימי המדינה הזאת. עשתה יותר ממך וממנו. והעברית של סבא שלי, אגב, היא הייתה יותר טובה משלך ומשל קרי. ומשל קרי ומשלך, תודה רבה, כן. בסדר, זה, אבל אני חושב שבסופו של דבר אחד מזין את השני, כן? כן. הרי יש שני צדדים לטנגו פה, נכון? זה לא שדודי אמסלם, כשהוא עולה לדבר במליאה והוא אומר את מה שהוא אומר, הוא חף מכל פשע וזה נפלט לו. הוא הרי מתכוון, ויש לו גם איזושהי אג'נדה, שהיא לא רק אג'נדה פוליטית, אלא גם חברתית בסיפור הזה. וגם רם בן ברק, באותה זה, אני לא חושב... תראה, אני לא חושב... סתם, בידור כללי.
כן, מגרעין סנור המתחדש. עלינו לפה הלילה למעלה מ-70 איש, גברים, נשים וילדים לסנור. ואני קורא מפה לממשלת ישראל לחדש את ההתיישבות בצפון השומרון בכלל ובסנור בפרט. טוב, לדעתי הם כבר התפנו משם, החבר'ה האלה כנראה הגיעו לאיזה הבנה עם צהל, אבל עוד ניסיון לחזור לסנור, אני בעד, אני חושב שצריך לחזור לסנור, צריך לחזור להתיישבות, כל ה, בכלל, הכירה של היישובים מצפון השומרון הייתה דבר מזעזע שאריק שרון עשה, מיותר, חסר תוחלת, ואני בעד לחזור לסנור. תגיד, הממשלה שפוזרה בכנסת ה-20 למי שזוכר, הייתה ממשלה ימין-ימין כמעט על מלא, חוץ מכחלון ששם שם כל מיני בלמים, אם נקרא לזה ככה, בסיפור של בגץ ומערכת המשפט. אתה יודע כמה פעמים החבר'ה של הבית היהודי, כמו שולי מועל, הם ניסו להביא את החוק הזה לביטול ההתנתקות בצפון השומרון? אגב, הם התפזרו הערב בגלל שמיקי זוהר אמר להם שהוא יקדם. ינון, אתה יודע מה אומרים? ככה. עזוב אותך, נו, מה, בחייך. אתה יודע כמה פעמים הביאו? ביבי בעצמו היה מתקשר ביום ראשון בבוקר, אני זוכר את הסיטואציות, ליושב ראש ועדת שרים לחקיקה, אני זוכר אז זה היה בזמנו, לא יודע מי. החוק לביטול ההתנתקות, שמענו אותו. והיה אומר, תורידו את זה מסדר היום, אני לא רוצה, אני לא רוצה את זה. אין ספור פעמים שמענו את החוק הזה לביטול ההתנתקות. בסדר, רגע, והוא לא יקרה, לא תבוטל ההתנתקות. אין מה לעשות, תכירו, תתקדמו. אני לא מסכים איתך. זה המצב. אני לא מסכים איתך. אין שום סיבה לא לחזור לסנור. וכל הניסיון אגב לעשות את זה בצורה עבריינית. אין שום סיבה לא לחזור לסנור ולחומש. שום סיבה. יש הרבה סיבות, אפשר לדון עליהם, אבל בסופו של דבר, כל הניסיון לעשות את זה בצורה עבריינית, לנסות לשנות את החוק מבלי שהוא ישונה בכנסת. בוא, בוא. אני אגיד מה שאני אומר כאן כל פעם באירועים האלה. בסוף הייתה שם קבוצה קטנה של כמה עשרות אנשים שלא מייצגת אף אחד. הבעיה שלנו היא לא זה שאנחנו לא הולכים מזרח או צפון מזרח במקרה הזה ליישב את מה שלא מיושב. הבעיה שלנו זה שלא שכנענו את האנשים מערבה. אנשים לא מתעניינים במקום הזה. זה יהיה לא מופרך להגיד שהרבה מהישראלים, גם הימנים, אין להם איזה עניין מיוחד ביהודה ושומרון, ואם תהיה תוכנית סבירה על השולחן שתראה הגיונית, יהיה אפשר גם לפנות. הם מחוברים לארץ ישראל. הם מחוברים לארץ ישראל, אבל גם היו מחוברים בהתנתקות. וכשהם בחרו את ברק. והמשימה הגדולה זה לחזור מערבה ולדבר איתם, ולהסביר להם למה אנחנו יושבים שם, כי אחרת כל העליות האלה לא יעזרו, ואנחנו פשוט נצטרך לחזור גם למקומות אחרים עוד כמה שנים. אני גם לא מאמינה בעליות כאלה. זאת אומרת, הדברים האלה זה לא קורה ככה. לא עושים, כבר לא בונים התיישבות ככה. המתיישבים להיות, הם רוצים כל הזמן להיות ישראלים, אנחנו, אני המתיישבת, כן? אנחנו כל הזמן רוצים להיות ישראלים, להיכנס לתוך, לעשות את הדברים, לקבל את הזכויות שמגיעות לנו, לקבל את החיים הנורמליים שמגיעות לנו, לא ככה. לא בתוך ארבע קירות. אבל אלי, אני חושב שהם עשו את זה בשביל להעלות את המודעות, לא בגלל שהם חשבו שהם הולכים עכשיו לישון. בסדר, אבל המודעות אצל מי? זה רק בערוץ 20 לדבר עליו. אנחנו מדברים עליהם פה כבר שלוש שנים. למה? שתהיה להם אייטם ברדיו. לא נעים של הציבור הישראלי. זה מטריס, אפשר לדון על זה פה. ואגב, גם אתם מנצחים, הימין מנצח את הוויכוח הזה לאט לאט עם הזמן. אז הכל בסדר, תמשיכו לעשות מה שאתם עושים, השמאל ימשיך לנסות איך להתמודד מול זה בידיים מורמות. זה בדיוק זה, אנחנו מנצחים בוויכוח הזה כי אנחנו ממשיכים לגדול, וכבישים נסללים כל הזמן, ובונים בתים בהתיישבות, בתים גדולים, בתים לפי החוק, ככה אנחנו ננצח. לא בעלייה... לבבונים. מי צייץ? אוקיי, וויינט, תומכת מפתיעה, ביתו של ראש המוסד הצטרפה למחאה נגד נתניהו. היום הם הוציאו פוש בוויינט על זה שהבת... זהו, אפשר קפל. זהו, נגמר. הוא הולך, הוא הולך. הבת של יוסי כהן, המכונה הדוגמן, עשתה לך בזה שלה בפייסבוק. כן, בפרופיל שלה בפייסבוק. ואנה אנו באים. הוא השתכנע, זהו, הוא הולך, הוא אמר. הוא התקשר אליי, אמר לי, זהו, היא זה... זהו, הלכתי. זה קץ שלטונו של נגיע תמידן. נתניהו, מה שנקרא. אוקיי, טוב, אף אחד לא רוצה להתייחס לזה ברצינות, בכל זאת, משהו. לא, יש פה שאלה, בליינאפ, למה זה מעניין אותנו, זה לא? יש קונצנזוס. פרסומות, חגיוש? פרסומות, יאללה, אוהב. שלום, תודה שחזרתם אלינו, אנחנו הפטריוטים מ-9 עד 10, ובואו נמשיך. מי צייץ?
בצלאל כאן, ינון, אנחנו לא מתביישים בזה שהחינוך החרדי פתוח רובו בצורה נכונה, בשטחים פתוחים, בחצרות בתים, ולא, אנחנו לא חינוך קיצוני, די עם זה. והגיע הזמן שכל המגזרים יפתחו את כל מערכת החינוך בצורה זהירה ונכונה. אחרת, הבכי על דור הקורונה והמסכים שאיבד שנת לימודים יהיה בכי לדורות. טוב, היה לי ויכוח גדול היום עם בן כספית לגבי זה שכל הזמן אומרים שמערכת החינוך של החרדים פתוחה. אני אמרתי שזה פייק ניוז, והוא טען שהיא פתוחה, ובסוף, כאילו, מכל הבירורים, שרקי בחדשות 12 עשה בירור כל היום, עלה בערב אמר, הרוב סגור. רוב הבנים פתוח, הבנות סגור, לכן יוצא בסוף שהרוב סגור, רוב תלמודי התורה סגור, רוב המערכות החינוך של החרדים סגורות. כן, יאקי, אתה רוצה להתגיד את דבריי? מה, אתה עושה לעצמך הנחות עכשיו, אחרי שלדעתי גילית שטעית. מה זה רוב הבנים, רוב הבנות? בסופו של דבר, הבנות יושבות בבית, מכיוון שאין אצלן את החשיבות הזו של לימוד התורה. זה הרבה יותר גרוע. רגע, שנייה. אבל זאת האמת. מה אני רוצה לומר? למה? כי אתה צחקת. כשאני אמרתי שהבנות סגור, אז זה לא מעניין. לא אמרתי שזה לא מעניין. אתה יודע משהו? עם משפט אחד בציוץ הזה, אגב, שבצלאל כאן, אני מסכים עם דור המסכים שאנחנו נפקיע על זה אחר כך. זה לגמרי. יש לי אחות שגרה במקסיקו, שם כבר 8 חודשים לא הולכים לבית ספר. לא משנה בנים, בנות, שום דבר. גם אצלנו. לא, 8 חודשים. הבת שלי 8 חודשים. על אמת. לא הייתה. לא התחילו, אתה יודע מה שיותר מזה, כאילו לא התחילו שם את השנה בכלל. אגב, ובאירופה עשו... טוב, בוא נדבר על החרדים. רגע, החרדים, החרדים, בסוף, בשורה התחתונה, אני לא מדבר על זה שילדה לא נמצאת בבית ספר ומה הנזק. אני מדבר על הגישה החרדית. הגישה החרדית בסוף אומרת שיש תינוקות של בית רבן, שאפילו עכשיו אם יבוא משיח ויגיד, אני צריך 200 ילדים כדי לבנות את בית המקדש, יגידו לו, הלו, הם לומדים, אל תפריע להם ללמוד. זה הגישה החרדית. הם מכירים שואת... את הרמב״ם, כן? לא, לא משנה עכשיו. אוקיי. ולכן אני בא ואומר, כשאתה בא לבחון אם רוב המוסדות החרדים פתוחים או לא פתוחים, כן, הם פתוחים אם רוב המוסדות החינוך החרדים לבנים פתוחים. אבל אני אומר לך שבדקו את זה, ושולחים לי אנשים, ודיברתי עם חרדים, ואומרים לי שסגור. אבל אתה גם לא יכול להגיד שרוב המוסדות החרדים פתוחים, כי אם 50% מהמוסדות סגורים, זה לא בסדר להגיד את זה. רגע, הבנות האלה, הן לא כמלות, הן לא זקוקות לתורה הזאת, הן לא צריכות להתפלל כמו שצריך, זה נורא להגיד את הדבר הזה, זה פשוט מקומם אותי, שזה עובר ככה חלש, שבסדר, אבל הבנות נשארות בבית, הבנים שילכו לבית הספר. זה פשוט נורא לשמוע את הדבר הזה. כן, אני חושב שהאחרונים שזה מעניין אותם מה אנחנו חושבים על זה, זה החרדים, ופה הבעיה. טוב. לא ממש סופרים אותנו, אנחנו לא ממש במערכת השיקולים שלהם. אתה טועה. כמו שככה אני רואה את זה. אתה טועה. כמו שירקי אומר, יש להם את הגישה שלהם, ואני לא מדבר רק על התקופה של הקורונה, אוקיי, מגדלים פה דור שאנחנו נצטרך... הרבה מאוד חרדים שומעים את התקשורת, הכללית. אז אולי, אולי כדאי גם שהחרדים האלה ישמעו את הבעיות שיש לנו, אוקיי? הבעיות גם עם רמת החינוך, אני מדבר, כן, גם ברמת מקצועות הליבה, דבר חסר תקדים בהיסטוריה היהודית, בכלל החלוטין, שהדבר הזה לא קיים. לא הבנתי, לא מתוקצבים מהמדינה. זה שהם משאירים את... מה מפריע לך? לא מתוקצבים מהמדינה, אבל... זה שהם משאירים את הבנות, לא. יש גם מי שמקבל תקציבים מהמדינה כשאין לו ליבה. באופן יחסי. באופן יחסי למה? הוא לא מקבל שקל. אם הוא לא מלמד ליבה, אז הוא מקבל הרבה פחות כסף ממה שאתה מקבל. ויחד אותנו, אתה לא צריך לקבל שקל מהמדינה, אני לא רוצה להתערב להם. ועכשיו, תיק תקשורת. מרב מיכאלי מנסה לפצח למה מצביעה שמאל ומקבלת נתניהו. בוא'נה, איבדתם את הפאנץ', כאילו, הפאנץ' היה מה ששלחתי לכם, שהיא אומרת, מנסה לפתור את הבעיה, ואז כאילו, הפאנץ' הוא את הבעיה. אבל בסדר, לא משנה, בואו נתקדם. נו, מה התשובה שלה? כן, אני צריך להודות שלא קראתי הארץ הבוקר. זה התרשלות, אבל... אבל זה בעשרת הדיברות של השמאלני הממוצע. ברור, זה חובה, זה מוצר בסיס, אבל הנה, אני מודה. טוב, אז מה התשובה שלה? אין לה תשובה. אז מה התשובה? למה אנחנו... אנחנו מקבלים את התניה. יש לי תשובה. מה התשובה שלך? התשובה שלי היא שאנחנו לא מצביעים, אחרת אנחנו מצביעים ביבי, אנחנו יכולים להצביע נגד ביבי, ואנחנו יכולים להצביע בעד ביבי. כמו בטראמפ. אבל כל עוד אנחנו נמשיך להצביע סביב ביבי, אז אנחנו נקבל את ביבי. אבל זה הבעיה של השמאל. נכון, זה מה שאני אומר. שמה, שאין אידיאולוגיה? זה לא שאין אידיאולוגיה, זה שמתתים את האידיאולוגיה ומתעסקים קודם כל בביבי ואחרי זה באידיאולוגיה. והדבר הזה, הדבר היחידי שהוא משיג, זה שהוא משאיר את ביבי. אני אגיד לך מה, אני חושב שהבעיה של השמאל, זו דעתי. יש הרבה, נתחיל עכשיו. שהוא התנתק ממקורות היהדות שלו. נכון.
אני חושב שהניתוק הזה הוביל ללאללנד ולאיבוד שליטה מכל מיני תופעות ביזריות שאנחנו בחלקן רואים אותן בהפגנות. אין, אבל בשביל מקורות היהדות או לא מקורות היהדות, עוד פעם, זה עניין של... אתה שומע את בן גוריון, אתה שומע את גולדה, אתה שומע את אשכול, אתה רואה שהאנשים האלה היו עדיין עם השורשים. ישראליות, שורשים, זה עניין של ערכים. עוד פעם, אם הערך המוביל הוא נתניהו או לא נתניהו, אז זה לא משנה, זה הכל באותו סל. בן גוריון, אני העליתי היום בטוויטר שלי נאום שלו ביידיש בשוודיה ב-1962, שהוא אומר להם, אני קודם כל יהודי ואחר כך ישראלי, והמחויבות שלי היא קודם כל לעם היהודי ואחר כך למדינת ישראל. היום אתה לא תשמע את זה בשום מקום. היום כשליברמן אומר בחדשות 12, המוח היהודי, אז דנה וייס מתקנת אותו, הישראלי, המוח הישראלי. שיצעקו לו, יתבחל יהודי, תגיד להם טעות, יתבחל ישראלי, כן, בבקשה. לא, אני לא מבין בכלל את השאלה, מי מצביע שמאל? יש שתי מפלגות שמאל בארץ, אחד מהם היא מפלגה מגזרית, הרשימה המשותפת, שיש לה אג'נדה משאלה, שאנחנו שהיא... שאגב, היא מעורבבת שמאל וימין ודתי. כן, בדיוק, זה שיש שם במפלגת בת ואיסלאמיסטים וקומוניסטים ביחד. אז קשה להגיד שהם שמאל, זה אנשים שמייצגים את המגזר שלהם, ויש את מרץ שמתנוענת כל בחירות בין... אגב, גם היא לא רצה עצמאית בבחירות האחרונות. כן, אז אולי השאלה שמרב מיכאלי צריכה לשאול את עצמה, זה לא למה את מצביעה שמאל ומקבלת ימין, זה למה אף אחד לא מצביע שמאל. אוקיי, והתשובה היא בסוף מה שאתה אמרת, השמאל, כמו שהוא נראה היום, כמו שאם מרב מיכאלי הפרצוף שלו, הוא פשוט התנתק, הוא עבר לתפיסות אחרות, יכול להיות שהן תפיסות יותר טובות, אבל הן לא מתאימות לישראל, שהיא מדינה אתנוצנטרית, ואנשים מעדיפים אנשים שהם בצד של הישראלים ושל היהודים, והם לא רואים את זה, ועוד כל מיני תפיסות קיצוניות, כמו של מרב מיכאלי, שטוענת שצריך להשמיד את התא המשפחתי. אוקיי, אנשים שהם שומעים את זה, הם די מתרחקים. אני באמת חושב שאתם לא מבינים מה קורה בשמאל. יש שמאל, הוא קיים, הוא הולך כל פעם להצביע לאיזה טרנד, בני גנץ, והוא לא מסכים איתו, אבל הוא אומר לא נורא, עיקר הוא יעיף את ביבי, ואני מוכן לספוג הנדל ומוכן לספוג אוזר, ואז כשהוא מצביע, הוא אחרי זה מתלונן שמממשים את מה שהבטיחו. אז הם חושבים שהם עושים ככה, ושבסוף גנץ רק מנסה לסדר את הימין. בדיוק, הם חושבים שהם עובדים עליכם, היוזמות האחרונות של אמיר פרץ בנגב הם פשוט גזר דין מוות לעתיד הנגב. בעשור האחרון היו ועדות, אגבי ועדות, שהמליצו פעם אחר פעם גם לתת גזרים, אבל באותו זמן גם לתת את המקלות. התוכנית הנוכחית של אמיר פרץ מדברת רק על הגזרים, תוך התעלמות מוחלטת מהמקלות, מה שלדעת כל המומחים וכל הוועדות שהיו בנושא הזה, פשוט יחמירו את המצב, ינציחו את הנכשלות של הבדואים בנגב, ויקבעו את המצב שאנחנו נמצאים בו היום. טוב, אמיר פרץ מקדם עוד יישובים בדואים, ובעצם מה שרגבים אומרים, תשמע, אדוני, אתה חייב לפתור גם את הבעיות, לא רק להקים יישובים, אלא גם להוציא אנשים ממקומות שהם לא חוקיים. טוב, בסדר, אבל מה שההמלצה של אמיר פרץ, יש לה איזשהו היגיון, בסדר? הוא אומר, מקומות שיש בהם 500 בדואים ומעלה, בוא נסדיר אותם כי הם לא יזוזו משם. זה לא, הם לא ייכנסו להתיישבות המוסדרת. הם לא ייכנסו זו לא היו מוכנים להסדיר. זה חוק ההסדרה, רק על הבדואים, ואז להעביר אותו בכנסת גם בתור ימנים, ואז ללכת לבגץ ולהגיש עתירה נגד החוק שאנחנו נגד חוק ההסדרה. בינתיים לבדואים האלה אין תשתיות נורמליות, אין אינטרנט, אין שום דבר. תביא לי רק שמאלנים פה לפאנל הזה. השמאלני אדם קיר. כן, השמאלני אדם קיר אומר שבסופו של דבר אני חושב שאנחנו צריכים להתבייש בתור אנשי ימין שמצביעים לממשלת ימין, שהסיפור הזה מתרחש בתחת ממשלה בראשותו של נתניהו, ויושב שם אמיר פרץ ומוביל את המהלך הזה, ויושב שם ניסן קורן בתור שר המשפטים ומוביל מהלכים אחרים. ובסוף, מה הסיפור הגדול שיושב פה יושב ראש הכנסת יריב לוין, שכבודו במקומו מונח, ומה הוא אומר? עקצנו את גנץ. חבר'ה, עקצתם את עצמכם, לא את אף אחד אחר. מה הצעה החלופית? תודה. טוב, אני הייתי היום קצת שלילי וקצת עצבני, אז אני מתנצל מראש. ואם אתם קצת רוצים להוריד את העצבים כמוני ואת השליליות, יש פרויקט חדש, בטח נתקלתם בו, אבל אני אמליץ עליו שוב, קוראים לו צו השעה. זה קאברים של זמרים ישראלים, לשירים יותר ישנים, הוא בא כדי לעזור לאומנים בקורונה ודברים דומים. חפשו ביוטיוב, צו השעה, יש שם ביצועים באמת מצוינים. אולי אפילו תרגעו קצת כמוני. השבוע ביקרתי ברחוב קאסל בחיפה, למי שלא מכיר, רחוב שכל כולו ניצולי שואה. מה שעובר על האנשים האלה, אנשים שחרפו נפשם כדי להגיע לארץ ישראל, בשביל להמשיך את קיומו של העם היהודי בתקופת הקורונה, זה דבר נורא. אנשים שחיים בבדידות מבוקר ועד לילה, אין מי שדואג להם. אז אם יש לכם איזשהו שכן, אדם קשיש, מבוגר, ניצול שואה,
תקדישו לו לפחות 5 דקות ביום, והיה זה שכרכם. מחר בבוקר, אינשאללה, שר האוצר ושר העבודה והרווחה הולכים להיפגש לפגישת פיוס. על מה? איפה ישבו ההכשרות המקצועיות שאמורות להכניס לשוק העבודה מחדש את כל מובטלי הקורונה? אני מתפללת מאוד מאוד חזק שהם יגיעו להבנות. למה? יש פה אלפי, מאות אלפי אנשים שמחכים רק שהתקציבים ישוחררו ושהם יוכלו לחזור לשוק העבודה. אני מתפללת ששמולי וקץ ירימו את הכפפה ויעשו סולחה אמיתית למען כל המובטלים. כל שנה יש פרויקט שכולנו מכירים, הוא נקרא הקש בדלת, מבצע התרמה לאגודה למלחמה בסרטן. גם את המנהג הזה הקורונה השנה ביטלה ולא הגיעו מתנדבים בדלת. דרך אתר צ'רידי אפשר לתרום למבצע, להקש בדלת ולקחת חלק במבצע של האגודה למלחמה בסרטן. אז למרות שלא מגיעים אליכם ילדים ודופקים לכם בדלת, פשוט תכתבו הקש בדלת בגוגל ואל תיתנו למבצע הזה להיעלם השנה. זהו זה, תם הטקס. רבותיי, תודה שהייתם איתנו. תודה לאיתמר פליישמן, ללי דרי, ליאקי אדמקר, לאלעד וולף, תודה שבאת אלעד. ותודה לכם שהייתם איתנו. בעזרת השם, אנחנו נהיה פה גם מחר בשעה 9, ב-10:30. עדן הראל עם מנכ"ל איחוד הצלה אלי בין. אלי בין, אמרתי, אלי בין. אלי ביר, אלי ביר, סליחה. ועכשיו, לילה טוב מאוד עם גיל ססובר. שלום גיל.